אנחנו מקבלים פניות ציבור כל הזמן, אנחנו גם כצוות, אני מייסד ארגון בשם יד לעולים, ואנחנו מגיעים כל שבוע לעיר אחרת ויושבים עם עולים, במיוחד דוברי אנגלית, לשמוע את הצרכים שלהם והאתגרים שלהם. כל עיר, כמעט הנושא הראשון שעולה כאשר שיושבים עם עולים, זה הנושא של הנגשה שפתית, דווקא לדוברי אנגלית. זה משהו יכול להיות שיפתיע אתכם, אבל מה קורה? למשל במשרדי ממשלה, יש אפשרות לכפתור לאנגלית, אבל, ואני לא אומר את זה כדי לבזות מישהו, אבל המון ישראלים שעברו בגרות באנגלית חושבים, אוקיי, אני דובר אנגלית, וזה מה ששמים שם. שזה רמת התרגום, אתה אומר? כן, ויש המון המון קשיים. הם חייבים, אם הם אומרים שיש לנו שירות באנגלית, הם חייבים מישהו שמדבר אנגלית כשפת אם. ואני רוצה לעבוד איתכם פשוט שזה יקרה, כי מה שקורה, הם מנסים לדבר איתם, והם מיד מכירים שהם לא באמת דוברי אנגלית, וזה קשה להם. אבל יותר ממשרדי ממשלה, וזה באמת הנקודה הספציפית שאני רוצה להעלות, זה בקופות החולים. הפנסיונרים עולים בהמונים עכשיו, במיוחד מצפון אמריקה, והם מגיעים לפה, ופונים לקופות חולים, ושוב, לוחצים על כפתור של אנגלית, ואין להם מישהו שיכול לדבר איתם ברמה של צרכים רפואיים באנגלית, וזה מקשה להם פשוט לקבל את השירות הרפואי שהם צריכים לקבל. ואני פונה לכם כחברת הכנסת וגם למשרדי הממשלה, אם יש דרך, ואני לא יודע איך, אם זה דרך חקיקה או רק מדיניות, שיכולים לדרוש מקופות החולים שיהיה אנשים עם שפת דוברי אנגלית, שפת אם, זה יעזור המון המון לציבור שלנו, ובאמת מדברים על קליטה ויום העלייה, זה יעזור להם לקליטה יותר יעילה וקלה.